ראש השנה, תשע"ה, היה אמור להיות ראש השנה שחור מבחינת ישראל. בעצם האיומים הלא קונבנציונליים של מחבלים, של טרור, האיומים הקטנים והמציקים כביכול, היו אמורים להפוך ליום אחד לאיום אסטרטגי, כשכל זה קורה בעזרת המנהרות קודם כל מרצועת עזה. כמה עשרות מנהרות שנחפרו מבעוד מועד, שנים קודם, משם היו אמורים לצאת מחבלים בכל הקיבוצים, בכל היישובים, לחטוף אנשים. מצד אחר, בגדה המערבית, אינטיפאדה, חיזבאללה מצטרף עם ירי מדרום לבנון, וכמובן כל מה שקורה בגולן. והנה מדינה שכביכול הצבא שלה אמור להיות מוכן לכל התרחישים, חוטף בכל הזירות ומזדעזע. זה היה אמור להיות זעזוע. המטרה הייתה להרוג ולשבות כמה שיותר ישראלים. ישראל הייתה אמורה להתעורר לאיזשהו מצב שגננות בקיבוץ עם ילדים נמצאים בשבי חמאס. מה עושים בכזה מצב? זה דבר שהיה משתק פה בעיקר את דעת הקהל, היה מכניס פה להלם את ההנהגה לכמה ימים, ובכמה ימים אפשר היה, על פי כל הערכות, היה לראות לראשונה מאז הסוגיה הפלסטינית והסכסוך הישראלי-פלסטיני עניין קיומי למדינת ישראל. מה גרם שכל התוכנית הזו תיכשל? מה גרם לכל להתפוצץ עוד בטרם עת? נשק הטילים, וכמובן הנס הגדול ש... אחוזים מסוימים בודדים מתוך מאות הטילים שהם ירו, אכן הגיעו, פגעו. זה בעצם דבר ששבר את חמאס וגרם לו לחפש את ההפתעה הבאה, בעצם להאיץ עצמו, להזדרז, לשלוף את ההפתעה שכנראה לא הייתה מוכנה כולה, ואז נכנס נשק המנהרות לסיפור. יש מאות מנהרות, רשת מסועפת תת-קרקעית שאורכה עשרות קילומטרים. הפיצוץ לקח. המנהרה הושמדה. כל המטרה הזו של הכאוס, זה מטרה שהחמאס עבד עליה כבר הרבה הרבה שנים. בכריית המנהרות, אותן מנהרות התקפיות שנתגלו במלחמה למרבה הנס, בכריית המנהרות הללו הושקעו מרב הכספים והאנרגיה של חמאס. אחד ההצלחות של החמאס בסיפור המרמרה, זה לא הקלנועיות והתרופות שפג תוקפן שהיה בבטן המרמרה אגב. זה הגיע לעזה ונזרק מיד לזבל. המרמרה פתחה סוג של מצור מבחינת ישראל שהתחילה להכניס בטון, וזה באמת היה הפוש לתוך, לאנשי החמאס לבטן את המנהרות. 250 פלסטינים נהרגו בכריית המנהרות, להוריד כלים לשם, להסתתר מהמזלטים, לאבד אנשים, פשוטו, לאבד אנשים בתוך המנהרות, כמה הם היו מוכנים והתכוננו לרגע הזה. צריך רק לדמיין כמה השקעה צריכה כדי לרדת מתחת לאדמה 25 מטרים ולצאת בדיוק בנקודה מסוימת בקיבוץ שלא יגלו אותך. זה פשוט מערכת של בטון, זה עיר תת-קרקעית, זו עזה תחתית. המנהרות היו מוכרות, ההתקפיות, עוד מאז התקופה של גלעד שליט. חמאס, בכל הטלוויזיות שלו, תמיד אמר, מדובר בנשק התקפי, בנשק חדש, בניסיונות להפתיע. לא היה ממש שימוש נרחב במנהרות הללו, הם נשמרו כנשק יום הדין. אז מה ההיגיון של חמאס, אחרי שהוא מכין כזו הפתעה לאורך כל הגבול, כמה עשרות מנהרות התקפיות, מה ההיגיון לחשוף את הכל ולפספס את אלמנט ההפתעה שהוא כל כך רצה? שלושה נערים ביום חמישי בערב, בשבוע הראשון של חודש יוני, עומדים בטרמפיאדה בגוש עציון, שני פעילי חמאס שאומנו, מכניסים אותם לתוך הרכב, מסתובבים חזרה לאזור חברון, מוציאים אותם להורג, חמאס מתנער מהאחריות, וצהל מתחיל במבצע גדול לאיתור הנערים הנהדרים. במקביל, חמאס מנסה בגדה להניע איזשהו מהלך של אינטיפאדה, התפרעויות בהרבה הרבה מוקדים, פצמרים וגם קסאמים לאזור עוטף עזה וקצת גם לאזור אשקלון, משהו שהוא מוכר בהוויה הישראלית, 14 שנה זה קיים בירי, כשהוא מעריך שישראל לא רוצה עימות. כותרת היום, מנהרת טרור שאורכה כקילומטר וחצי נחשפה בשבוע שעבר בגבול עם רצועת עזה ליד קיבוץ עין השלושה. אפשר שהמנהרה שממנה נעשה ניסיון לבצע פיגוע ליד חולית וסופה. ואז במהלך מבצע צוק איתן, ממש לפני הדיבורים בישראל על מבצע קרקעי, 13 מחבלים יוצאים בקיבוץ נחל עוז.
חמושים מכף רגל עד ראש, עם RPG, עם כלי נשק, עם מחסניות, עם חומרי הרדמה, עם מזרקים מוכנים לחומרי הרדמה, זיקונים ופלנליות, כדי לאזוק ולשבות כמה שיותר יהודים וישראלים. האסון שנמנע במנהרה הזו הדליקה את כל הנורות שצהל בעצם צריך להיכנס עכשיו לרצועת עזה, למצוא את הפתחים שלהם בכלל בצד השני. סיפור המנהרות הופך להיות הראשון במעלה מבחינת ישראל. אסור לצאת מפה בלי שסיימנו לטפל במנהרות. קרו פה כמה דברים עצומים במהלך המבצע, עזבו עכשיו את הלחימה. מה היה פה בעם? מי שירד לדרום ראה בכל צומת, עם ישראל מחבק את החיילים עם בורקסים, אי אפשר ללכת במסדרונות של בית חולים סורוקה. פתאום היה איזשהו מין חיבור או רוח אחרת שנשבה בעם. מה היה הדבר הזה? זה הדבר שמחבר אותנו כשאנחנו עם הגב לקיר. הקדוש ברוך הוא הקשה את לב חמאס כדי שאנחנו נראה את זה. זה הכל כדי לראות את זה. נכון שכולנו שחקנים פה במציאות, אבל מה המציאות אומרת לנו? חמאס, לגמרי לא אוהבים אתכם. אם ירצו, יכולים אפילו לטלטל ולזעזע אתכם. דברים לא קורים סתם. מהלך העניינים עצמו הוא נס עצום. הסיפור הוא השגחה עצומה שמלווה אותנו כבר 4,000 שנה, מכל המלחמות. מהמלחמות הראשונות של אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו חלק מהשרשרת הזו. יש משהו גדול מעלינו שמכוון את זה, ומכוון את זה לטובה. אז צריך להגיד תודה, ואנחנו אומרים תודה, כמובן לכולנו, לכל מי שהיה פה, לעם הנפלא הזה. תודה באמת לכוח אחד, לאבא שלנו, לבורא עולם שיצר את הכל והביא אותנו לכאן ולא מפר את ההבטחה שלו.